たを殺そうとしていた侵入者を突き止めました。سوري تعمل لي فيديو ما تروي قبل السوداء كيسوديام ماسكوس بفضوية ובבגז' מקשימם, תראה כמה הם כמו צ'וקים, איך נמצא אותו פה? אביר, בואו דחוף כל החנות בדולר! שנדפוק איזה סושי, לא נטפל מכאן? אחלה! זה לא בן אדם, זה חבל לתביעה. בוא נלך שחק הילד. מה זה? נופש חברה של נינג'ות? הלך הילד. Watch me do it. אתה לא מכיר את בצי, הוא לא יעשה שום דבר חריג. Watch me do it. Watch me do it. העם היפני זה העם הכי נחמד בעולם. כמו בנגה. יש הכסף שמשהו לא הולך לקרות. אתה חושב? אני רוצה לשמוע באמת למה באנו ליפן. קוס סומו. קוסמו! אני לא רוצה פה שום סממן ישראלי. Wait for it. איך לעשות חרקי. תעשה זריז, גם לי יש. תפה כבר שעה.